קח נשימה עמוקה, עצום עיניים, תרכז פנימה, עם כל נשימה הגוף מרפה יותר ויותר. מאפשרת לכל המתח בגוף להשתחרר. מאפשרת לתנועה עדינה ונעימה להתרחש בגוף שלי עם הנשימה. מלמעלה, אנרגיה מלטפת תעטוף אותי, יורדת עליי כמו מקלחת, שוטפת אותי. תחושה של עיטוף מענג. אנרגיה זורמת דרך הגוף, מבחוץ ומבפנים. מכניסה אנרגיה חדשה, מנקה, משחררת. היא מצליחה אפילו טיפה לגדול עם האנרגיה הזאת. להתחדש. דרך הרגליים אני מצמיחה שורשים שמחברים אותי אל האדמה, מיישרים אותי. אני מזדקפת, שורשים מתאבים, יוצרים לי קרקע, נוכחות. אני יכולה להתאחד עם הטבע. אנרגיה מהאדמה תזרום אליי דרך השורשים, אל הרגליים, לעבר כל הגוף. שטף האנרגיה האוהבת של האדמה תזין אותי מבפנים. אפשר להרגיש את האהבה של אמא האדמה. אפשר להרגיש את האדמה, האדמה בתוכי. האנרגיה עולה עד למעלה, וכעת אני אתחיל לחשוב על רצון משמעותי. אני אתרכז בו, באותו רצון. רצון אמיתי שקיים בי. רצון לב. אני אחשוב על אותו רצון, ואני פשוט אשאף אותו החוצה,
ואני אנשוף אותו החוצה, החוצה לתוך בועה שתעמוד מולי, ואני רק אתבונן עליו. אני אבדוק בתוכי האם לאותו רצון יש איזשהו רצון אחר, רצון מקביל, שלא מתאפשר לו להיות. אני אבקש, לראות בתוכי אם קיים קונפליקט פנימי אל מול אותו רצון שלא מתאפשר לו להתממש. גם אם אני לא עולה לי הדיוק של הרצון המנוגד, הקונפליקטי, אני אנשוף גם אותו לבועה החוצה ממני. אני כעת אבקש מהנשמה שלי, אני אבקש מהחלקים הגבוהים ביותר שלי לנכוח בגוף שלי. אני אבקש לאפשר לשתי הרצונות האלה, שני הרצונות שאולי סותרים אחד את השני, למצוא את הדרך לחיות בשלום ביחד. ואני אראה אותם, את שתי הבועות, מתאחדות מולי. מזגות, האלכימיה נוצרת אל מולנו. אחרי שהיא נוצרה ממולי, אני אמזג אותה כרגע בחזרה אל הגוף שלי. ניצור את האלכימיה הזו בתוך הגוף שלי, ואני ארתום גם את הנשמה שלי להגשמת אותו רצון. שתי הבועות מתמזגות בתוכי, ואני יכולה להרגיש כמו התרחבות, כמו התמזגות גדולה. הרצון הזה מתכתב, מזדכך, ומתאפשר לי לרתום את הנשמה שלי, לאחד את רצון הלב שלי עם רצון הנשמה. אני רותמת את הנשמה שלי להגשמת הרצון. אפשר לחזור עליו כעת בכל רם, על אותו רצון. מרגישי איך הוא נוכח, איך עכשיו יש לו יותר כוח, יש לו יותר אדמה, יש לו יותר ביטוי. הוא מתאפשר, הנשמה תומכת בך.
הנשמה נותנת לך גב. הרגישי את זה קורה כבר בתוכך. רצון הלב שלך כבר מוגשם. נשמי את החוויה עמוק. הרגישי את תחושת הגוף המענגת. איך זה לפעול באחדות עם הנשמה. שאיתך כל הזמן מתוך אותו חיבור אפשר לחזור לנוכחות בגוף לאט לאט, להזיז את הגוף, לפתוח עיניים.